תכיר, אלה כל החבר'ה שלי. זה מיכאל, תכיר בבקשה. זה שאול, הבן דוד שלי מאמריקה. נעים מאוד, אני ממש שמח לפגוש אותך. תודה רבה. זה מיכל, זה שאול. ברוך הבא, מתי הגעת? לפני יומיים באתי לחודשיים. איזה יופי, אז בטח ונפגוש אותך כמה פעמים. אני מקווה. שאול, תכיר גם את תמר. נעים מאוד, שמעתי עליך הרבה. אני שמחה שאני יכולה סוף סוף לראות אותך. אני מקווה ששמע דברים טובים. רק דברים טובים, יוסי ירגש מאוד לפני הביקור שלך. נכון, לא כל יום הבן דוד מגיע מאמריקה. חבר'ה, הסרט מתחיל בעוד 5 דקות וצריך לקנות כרטיסים. טוב.